ידידנו רבי דוד, מזכה את הרבים בשכונת ארנונה ועוד מקומות, בן פורת יוסף. כן. טוב רבותיי, היום בסייעתא דשמיא אנחנו נשתדל, כן, אם ירצה השם, נשתדל היום להקיף את ההפטרה שנפטיר אם ירצה השם בשבת קודש. השנה הזו פסח חל בשבת, אז ההפטרה שאנחנו מפטירים זה ההפטרה של יום טוב ראשון של חג פסח. ההפטרה שאנחנו קוראים זה הפטרה מאוד מרתקת, הפטרה מיוחדת במינה שהיא שייכת בכללות לחג הפסח, בעצם הקריאה שאנחנו קוראים ביום הראשון. הצדיק סייפה הביאו שיש לנו סימן יפה לזכור את הפרשיות שבהם אנחנו קוראים בשבעת שמונת ימי החג. משך תורה, קדש בכספה, פסל במדברה, נכון? אחרי זה בסוף יש לנו בוכרה, שלח בוכרה. אז יש לנו בהתחלה, משכו וקחו לכם, משך תורה, קדש בכספה. אז אנחנו נדבר, משכו וקחו לכם. זה בעצם כל שנה אנחנו קוראים בתורה בפרשת בו בפסוקים האלה, בדרך כלל בשנה שהיא רגילה, שהיא לא חלה בשבת, המניין של הפסוקים שבה אנחנו קוראים זה בפרק י"ב מפסוקים כ"א עד נ"א, כלומר 31 פסוקים, זה כמניין אל וחסד אל כל היום, חג פסח זה מידת החסד. השנה היות ופסח חל בשבת ורוצים להוסיף בעולים שהם שבעה עולים, חוץ מהמפטיר שקורה בפרשת פנחס, אז מקדימים עוד שבע פסוקים לפני, כלומר מפרק י"ב פסוק י"ד עד סוף הפרק שזה פסוק נ"א. זה הקריאה שבה הולכים לקרוא בתורה אם ירצה השם בחג פסח שיבוא עלינו לטובה ולברכה. ההפטרה שאנחנו נפטיר, ההפטרה תהיה בספר יהושע בפרק חמישי, ופסוק אחד גם כן הראשון שאנחנו קוראים אותו בפרק ו', והעיר יריחו סוגרת ומסוגרת. לפני שנתיים שקראנו את זה כל כך היה משמעותי, אבל ברוך השם השתבח שמו, אנחנו בתוך בתי כנסיות ובתי מדרשות, בלי כל מיני מקלטים, בלי כל מיני מקומות. ומה הקשר בין ההפטרה בספר יהושע פרק ה' לבין חג פסח לבין הקריאה? אז הדבר הבולט בתוך כל הקריאה הזו, עם ישראל עוברים את עבר הירדן, נמצאים בגלגל, מצווה אותו הקדוש ברוך הוא את יהושע בן נון ואומר לו, מול את בני ישראל שנית. תכף נראה בעזרת שם מה זה מול את בני ישראל שנית. הרי אם הם מלו כבר ביותם במצרים, אז למה היו צריכים לעשות עוד ברית מילה? באמת לפי הגמרא במסכת יבמות בדף עין א', וככה פשטו דברי הזוהר הקדוש בפרשת בשלח בדף ס', שכשהעם ישראל יצאו ממצרים הם קיימו רק ברית מילה בלא פריעה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אמר לו ליהושע בן נון, ושוב מול את בני ישראל שנית, שיהיה בהם גם מילה וגם פריעה. על ידי שיהיה להם גם מילה וגם פריעה, בעבור שני הדברים האלה הם יוכלו להיכנס לארץ ישראל. להיכנס לארץ ישראל, והעיר יריחו סוגרת ומסוגרת, אחר כך מתגלה מראה לו בעצם איך לכבוש את העיר. כל העניין הזה של כיבוש הארץ הוא מובא כאן בהפטרה שאנחנו קוראים. שתיים, הדבר הבולט בכל ההפטרה בעצם זה הברית מילה שיהושע בן נון מל את כל בני ישראל. אמרתי לכם אבל שזה שנוי במחלוקת, כי לפי דעת המדרש, מדרש רבה בפרשת בו, גם הזוהר הקדוש בפרשת בו, יש דעה בזוהר הקדוש וגם במדרש, שבאמת משה רבנו מל את בני ישראל בצאתם ממצרים. אהרון היה פורע ויהושע היה מקיים את החלק השלישי מצוות המציצה. זאת אומרת כל שלושת החלקים התקיימו. אז מה הכוונה שוב מול את בני ישראל שנית? באותם הילודים שנולדו במדבר והם לא עשו ברית מילה. מה, זה הדבר השני שבולט מאוד בהפטרה שלנו. אז אחד, זה כיבוש הארץ. שתיים, זה המצוות ברית מילה. שלוש, אותו התאריך היה בדיוק כמו עכשיו, היה עשירי בניסן. עשירי בניסן, באותו הזמן עם ישראל באו ושוב מול את בני ישראל שנית. זה היה הזמן, והקדוש ברוך הוא אחר כך אומר להם לקיים את מצוות קורבן הפסח.
נמצא שהקשר בין ההפטרה לבין הקריאה שאנחנו נקרא בחג הפסח הוא ממש משמעותי. כי בקריאה שאנחנו נקרא, אנחנו קוראים שמה על ועומר לך בדמי חיי, בדמי חיי. רואים שם איך הקדוש ברוך הוא מצוות, משה רבנו אומר להם שכל אחד ייקח את הדם של הברית, ייקח את הדם של הפסח, ייתן את זה על המשקוף ושתי המזוזות. למה? שלא יהיה משחית, לא ייתן לכם את המשחית נגף בבתיכם. כלומר, הברית מילה שעם ישראל מל בצאתם ממצרים, יחד עם הקורבן הפסח, שתי הדמים האלה, הם עמדו לעם ישראל להינצל ממכת בכורות, להינצל מן המשחית, שהמשחית לא מבדיל בין איש לאיש, בין דם לדם. יחד עם זאת, היציאה שעם ישראל יוצאים ממצרים, זה בשביל להיכנס לארץ. ממילא, ההפטרה שאנחנו מפטירים בספר יהושע, פרק ה', זה מדבר על נושא אחד, על כיבוש הארץ, שתיים, על העניין הזה של הברית מילה. ובאמת רבותינו אומרים שלמה הגלגל, למה זה נקרא גלגל? תכף אנחנו נראה את זה כשנקרא את הפסוקים. המקום הזה נקרא גלגל עד היום הזה, למה? היות והעבירו, גוללו, כמו כתוב, וגללו את האבן מעל פי הבאר. גללו זה לשון הסירו, לשון הסרה. אז הגלגל זה לשון הסרה שהסירו את העורלה מעם ישראל באותו מקום. יהושע בן נון והצדיקים שהיו באותו הדור שעזרו לו, הסירו את העורלה. ברגע שהסירו את העורלה, יכלו להיכנס לארץ ישראל. אז זה בעצם, זה הכותרת של הנושא שבה אנחנו לומדים. אז הפסוק אומר, נקרא לאט לאט את הפסוקים, נשתדל לבאר אותם. בעת ההיא אמר השם אל יהושע, עשה לך חרבות צורים ושוב מול את בני ישראל שנית. אחרי שנכנסו ישראל לארץ, הקדוש ברוך הוא מצווה את יהושע, תמול אותם. למה? כי פשטות דברי הגמרא ביבמות עין א', שכל שהותם 40 שנה במדבר לא היו יכולים למול, היות ולא נשבה רוח צפונית. והיות ולא נשבה רוח צפונית, לכן הם לא יכלו להיכנס לארץ, לכן הם לא יכלו למול, כי זה היה שעת סכנה. אבל שבט לוי מלו גם באותם במדבר, והגמרא דנה בדף עין בית עמוד א' ביבמות איך הם מלו, והגמרא אומרת שומר פתאים השם. שומר פתאים השם, דבר שכולם עושים אותו, אז ממנה שומר פתאים השם, דעה אחת אומרת הם עשו מסירות נפש. לכן כשמשה רבנו מברך את שבט לוי, אומר להם שהם שמרו את אמרת השם, הלכו בריתך ינצורו, זאת אומרת הברית מילה הם קיימו אותו במסירות נפש, אפילו שלא נשבה רוח צפונית. אבל שאר כללות עם ישראל לא נמלו. לכן עכשיו בעת ההיא, כשעם ישראל נמצאים בגלגל, אמר השם אל יהושע, עשה לך חרבות צורים. למה עשה לך חרבות צורים? מה העניין בחרבות האלה? אז נסביר את הפשט ונסביר גם את הסוד. ביונתן בנו, בתרגום יונתן פה כתוב, מה זה חרבות צורים? אומר התרגום, איזמלבן חריפים. כלומר, סכינים חדים. זה הפירוש, חרבות צורים. למה צריך בעצם שהסכין של הברית מילה תהיה חדה? אז אני מועל, אני יודע, אני אומר לכם, פעם בכמה זמן, אני לוקח את הסכין, ומשחיז אותה. למה? הגמרא אומרת במסכת כתובות, בדף ח' עמוד א', שלמה כשאנחנו עושים סעודת ברית מילה, אנחנו לא מברכים בברכת המזון, לא אומרים בזימון שהשמחה במעונו. כך שואל התלמוד בכתובות דף ח'. יש לך שמחה יותר גדולה במעונו של הקדוש ברוך הוא מאשר דם של ברית מילה, איך שאבי הבן מוכן למסור את נפשו, מוכן להקריב את הבן שלו כקורבן, כך אומר הזוהר בפרשת לך לך בדף צדיה עמוד א', ואנחנו קוראים את זה בברית יצחק. אז כל כך מעמד קדוש ועליון, עד כדי כך הגמרא אומר במסכת שבת דף קופלה מן עמוד א', שזה מצווה שעם ישראל מסרו נפשם עליה ומוסרים נפשם עליה. כולנו זוכרים מה היה לפני כשנתיים בתאריך הזה. אנשים לא הוציאו את האף שלהם מהחלון של הבית. והשם זיכה אותי ללכת מבית לבית ולמול. הרבה מועלים לא רצו לצאת מהבתים. ואני שאלתי את מורי ורבי, הגאון הקדוש הרב דוב קוק, אמר לי, תלך, אתה בריא, אין לך מה לחשוש, שומר מצווה לא ידע דבר רע.
הלכתי לבתים, אני אומר לכם, דמעות היו לי בעיניים מבית לבית. לא יאומן כי יסופר. אין מניינים. אני אומר לו, תשמע, תביא מניין. הוא אומר, אין, אי אפשר, כולם מפחדים. אמרתי לו, טוב, בוא נעשה את זה בצד, שכל השכנים ישמעו מהחלון לכל הפחות. שיהיה ברית מילה של מניין המרפסות. אנשים, רבותיי, מסרו את נפשם. אני אומר לכם, ראשי כוללים, אנשים פשוטים, כולם היה להם עניין של מסירות נפש בברית מילה. למה? כשעם ישראל, קראו לי בקיבוצים, קיבוצים. למה אומרת הגמרא, כשהאדם מוסר את נפשו על המצוות, מצווה שהעם ישראל קיבלו אותה בשמחה, מסרו נפשם עליה, עושים אותה בשמחה. כתוב במדרש תנחומה בכמה מקומות. גם בתנחומה תצווה שכותב, בואו ראה כמה חביבה המצווה הזו שבלי כלום. ואז אדם לוקח אפילו מלווה כסף, כך אומר המדרש, בשביל הוצאות סעודת הברית מילה. ראיתם מה זה דבר כזה נפלא? שאדם מוכן ללוות כסף בשביל סעודת ברית מילה. מוציא הוצאות בשביל הסעודה, בשביל המצווה. להראות לך כמה חביבה המצווה הזו. אז אומר התרגום, אז אומרת הגמרא, אם כך, צריך לומר שהשמחה במעונו בברית מילה. אומרת הגמרא, היות ויש צער עד ינוקה, התינוק יש לו צער, בזמן שמלאים. נכון, יש שמחה גדולה בשמיים. נכון, יש שמחה פה שהילד נהפך להיות יהודי קדוש. גם לפני כן הוא יהודי. כתוב במשנה בנדרים למד א' עמוד ב', כל ישראל, אף על גב שהם ערלים, הם נקראים מולים. אבילו הגויים, אפילו שנימולים, נקראים ערלים. כלומר, היהודי, גם לפני שהוא נימול, הוא נקרא יהודי, אבל הוא נקרא יהודי ערל. אחרי הברית מילה שהוא מסיר את העורלה, מסיר את, את האטימות הזאת שהעורלה מלשון אטימות, אז הוא נהיה מוכשר בעצם לקבל את האורות העליונים שמתגלים בשעת הברית. תראו כך כותב הזוהר בפרשת ויקהל בדף רש ג' עמוד ב' ובמפרשים שם. זאת אומרת, האדם על ידי הברית מילה הוא נהיה מוכשר לקבל אורות עליונים לנשמה שלו. האדם בשעת הברית זוכה לקבל חלק שנכנס מהנרן, מהנפש רוח ונשמה, בתוכו. זאת אומרת, זה מעמד גדול מאוד שעת הברית מילה. והיא לכך, אומר הרלבג פה במקום, זה הטעם, למה אמר לו, עשה לך חרבות צורים שהם יהיו מחודדים טוב. למה מחודדים? כמו שאמרנו, למה לא עושים שהשמחה במעונו, היות ולתינוק יש צער, אפילו שיש שמחה, אבל סוף סוף יש גם צער. במקום שיש צער, לא אומרים שהשמחה במעונו. אומר אותו דבר גם פה. למה עשה לך חרבות צורים שהתינוק, אמנם אתה צריך לחתוך לו את העורלה, אבל כמה שפחות יכאב לו יותר טוב. לכן הצ'יבין הרוב, הגאון מצ'יבין. וכך טען גם הגאון רבי יצחק זאב מבריסק, סלובייצ'יק. וככה טוען הרב משה שטרנבוך בספר תשובות והנהגות. ועוד כמה חכמים, הם סוברים שאם אבי הבן אומר למואל, תשמע, אני רוצה שתכניס לי את המגן, אני מצווה עליי, אני רוצה לתפוס את העולה ולחתוך. אז האמון טוענים, הגאון מצ'יבין ועוד כמה חכמים, שלא נכון למואל להביא לאבי הבן. אומר, למה? היות, וזה יכול לעשות, צער עד ינוקה. ואני אומר לכם מניסיון אישי שלי, שזה אמיתי וזה נכון, אמת ויציב וקיים. אם אבי הבן לא ישתפשף כמה פעמים לפני, הוא סתם גורם צער לבן שלו, הוא לא חותך נכון, ואז המואל צריך לחזור עוד הפעם ולעשות ברית מילה שנייה. זה סתם, למה לצער את התינוק? למה להתעלל בו? שלוחו של אדם כמותו, הנה חינם, אם אבי הבן יודע בעצמו, הכי טוב לפי ההלכה. האב חייב למול את בנו, אז שאב אומר למואל, תבוא אתה, ותן לי, תכין לי את הכל, אני רק יחתוך. מה יחתוך? אתם יודעים כמה ילדים הגיעו לידי סכנה מזה שאמרו למואל, תן לי רק לחתוך? אז זה חכם עיניו בראשו, אדם יראה מה כתוב פה בהפטרה שלנו. ושוב, מה עשה? אמר לו, עשה לך חרבות צורים, אומר הרלבג, על ידי שהם חדים, ממעיט להם את הצער. לכן אמר, עשה לך חרבות צורים. זה הטעם, רבותיי, על פי הפשט, למה אמר לו עשה לך חרבות צורים. אגיד לכם עוד שתי פירושים בדרך סודם של דברים, על דרך הדרש ודרך הסוד. האחד,
מה שרבותינו אומרים, למה ותיקח ציפורה את הצור בידה ותכרות את עורלת בנה בפרשת שמות? מה זה ותכרות? את מה זה ותיקח עורלה? מה זה ותיקח ציפורה את הצור בידה? אומר הזוהר הקדוש, למה ותיקח ציפורה את הצור? אל תקרי צור, אלא איפה ראינו צור? צור זה מביא רפואה. איפה ראינו? כתוב בפסוק, הצורי אין בגלעד. כלומר, צור מסמל רפואה. אז ותיקח ציפורה את הצור בידה, צור זה מביא רפואה. כתוב בגמרא במסכת מגילה בדף י' ז' עמוד ב', ששורש של כל הרפואות בעולם נמשך מהברית מילה. וסימנך כותב בספר קורסיית אליהו, סיטהון, אומר דבר יפה, אנחנו מברכים כל יום בתפילת 18 בברכה השמינית, שהיא כנגד ברית מילה, אנחנו מברכים, ברוך אתה, השם, חולה, רופא, חולה, עמו, ישראל, האותיות האחרונות, הוויה, רופא, חולה, עמו, ישראל, זה אותיות אליהו. אליהו שהוא מלאך הברית, הוא מביא וממשיך את כוח הרפואה לתינוק ולעולם. אז ותיקח ציפורה את הצור בידה ותכרות את עורלת בנה, אז הצור זה רפואה, הצורי אין בגלעד. אז לכן, למה אמר עשה לך חרבות צורים? חרבות צורים, חרבות שהם יביאו את הרפואה לעם ישראל. אבל בזוהר הקדוש, בתיקונים, בתיקוני זוהר, בתיקון למדזיין, דף הינחת עמוד ב', שם הזוהר הקדוש דבי, מביא דבר יפה. מעשה היה, אומר בשמעון בר יוחאי, היה יושב עם בנו רבי לעזר לומדים תורה. והנה בא רבי שמעון, והוא מדבר איתו רבי לעזר, לומדים ביחד, לומדים תורה. אומר לו, תשמע, אתה יודע, פעם אחת אני פגשתי את אליהו הנביא, ככה רבי שמעון מספר לרבי לעזר. והנה אני לומד עם אליהו הנביא, זכור לטוב, לומד איתו תורה, והתקשיתי בשאלה. כשלוקחים אחרי הברית מילה, אחרי שקורטים את העורלה, לוקחים את העורלה, הופכים אותה, שמים אותה בתוך כלי עם עפר. ויש גם כוונה מאוד טובה, מקובל מהרמב"ן, לעשות את זה באותה שעה. כך מביא בספר מעייני חכמים של הגאון הקדוש מטורצ'קו. אז אומר, רבי שמעון מספר, שאלתי את אליהו הנביא, אמרתי לו, אליהו, למה אחרי הברית צריך לקחת את העורלה, לשים אותה בתוך כלי עם עפר? זרקתי את העורלה, חתכתי את העורלה, אני אקח אותה, אני זרוק אותה בפח. למה אני צריך לשים אותה בתוך כלי עם עפר? אומר לו אליהו הנביא, דע לך, שהנחש הוא סוד העורלה. והנחש גם צריך לקבל משהו. בסוד הכתוב, ונחש עפר לחמו. לכן לוקחים את העורלה, אחרי שחותכים אותה ושמים אותה בתוך כלי עם העפר. חכם בן ציון אבא שאול ביקש שאחרי המאה ועשרים שלו ייקחו מתוך התיק של הברית מילה שלו. הוא היה מועל. ואתם יודעים, הברית מילה הראשונה שלו איפה הוא עשה? ברית מילה שלו הראשונה בחיים עשה במוסייף באלף. כן, לא ניכנס עכשיו לכל הסיפור. עכשיו, אז זה לקח, ביקש שיקחו מהחול, מהעפר שיש שם בתוך הכלי שהוא שם שם את העורלות, ובזה יחסו לו את העיניים. הרי הזוהר הקדוש כותב פרשת ויחי שיש עניין לשים כיסוי עיני המת, כמה טעמים הזוהר הקדוש כותב. אז אומר החכם בן ציון, אני רוצה לקחת שישימו לי מהעפר הזה לחסות את העיניים, בשביל שקדוש ברוך הוא יזכור לי את הברית מילה. המלאך הסמך מהם החיצונים יראו את החול הזה של המצווה, אז גבול שם לים, יקראו את החול הזה. כמה סודות יש בכל דבר. אז אומר לך הזוהר הקדוש בתיקונים, אמר לו, לכן לוקחים את העורלה, שמים אותה באפר, לתת להם מים אחרונים. אחר כך מוסיף הזוהר הקדוש ואומר, בדם שלוקחים אחרי הפריעה עושים מציצה. הדם הזה, מה עושה המועל אחר כך? מוציא אותו מהפה, לא בולעים דם. הוא לוקח את הדם, מוציא אותו לתוך הכוס עם היין. מי שיכול, כתוב במעריל, גם לקחת את הדם הזה עם היין, לשפוך אותו גם כן באפר. לא רק את העורלה, במעריל כתוב שגם לקחת את הדם של המציצה, גם כן יש בזה עניין גדול. אומר הזוהר הקדוש בתיקונים שם, בתיקון למד זין, זה רבי שמעון אומר לנו בשם אליהו הנביא,
חותמת, פלומבה, כל כך מתאים, זה אליהו הנביא מלאך הברית, אומר לנו ענייני מילה, אומר, דע לך, מדם המציצה הזה, ינצל הנימול מחיבות הקבר. תראה כמה חמור, חיבות הקבר כתוב בברייתא, אפילו עוברים בני יומם, אפילו נפלים, גם כן נידונים בחיבות הקבר. אז על ידי דם המציצה, על ידי הדם שעטוף את דם, הניצול האדם מחיבות הקבר, כך כתוב גם בהקדמה, בהקדמת תיקוני הזוהר בדף י' א' ועוד. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר דבר יפה. אומר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר אדם קדמה לפני הקדוש ברוך הוא. מי זה אדם קדמה? אדם הראשון. אמר לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי מציל את בניי מחרב המתהפכת? מה זה חרב המתהפכת? זה אש הגיהינם. מי יציל את הבנים שלי מאש הגיהינם אחרי המאה ה-120? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חרבה דמילה, החרב שמלים בו את התינוק, הסכין הזה הוא נקרא חרב, הוא יציל את האדם מהברית מילה. מאיפה למדנו את זה? אמר לו מהפסוק שלנו, עשה לך חרבות צורים. רואים שהסכין של המילה נקראת חרב. מאיפה עכשיו אני יודע שזה מציל אותי מהגיהנם? אז הזוהר הקדוש אומר שהחרב המתהפכת באש הגיהנם, כמה להבות יש לה? 16 להבות, 16 פיות, 16 פיות יש שם על החרב. על פי סודם של דברים, זה מבואר שם במפרשי תיקוני זוהר, למה דווקא זה 16, זה יוצא מהשם הקדוש יוד וו, עוד ה, עוד חף. אז היוד וו מהשם הקדוש הזה, הוא זה ה-16 פיות. אמר לו, ולא רק ברית מילה, אלא גם לימוד תורה שהאדם לומד מציל אותו מאש הגיהנם. כמה דעת איתמר, שלמה המלך אומר, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אומר הזוהר הקדוש, עץ חיים היא, כמה גמטריה? 16. אז עץ חיים היא למחזיקים בה. העץ חיים של התורה היא מצילה את האדם מהחלב של ה-16 פיות. אז רואים שגם הברית מילה נקראת חרב, גם התורה נקראת חרב, ושני הדברים האלה, ברית ותורה, על בריתך שחתמת בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו, שניהם גורמים יחדיו להציל את האדם מהצער הזה של הגיהנם. לכן אמר, עשה לך חרבות צורים ושוב מול את בני ישראל שנית. אחר כך באה התורה ואומרת עוד דבר נפלא, והזוהר הקדוש שם בפרשת לך לך בדף צדיקים לעמוד ב', אמר הקדוש ברוך הוא ליהושע בן נון, איך ישראל שהם נימולים במצרים אבל לא קיימו את הפריעה, ומל ולא פרה כאילו לא מל, ככה למדנו בשבת קוף למצרים, אז איך ייכנסו לארץ ישראל ויכבשו את הארץ ויכניעו? הרי הפסוק אומר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. מתי זוכרים לירושת הארץ? דורש הזוהר הקדוש, רק ועמך כולם צדיקים, כאשר האדם הוא מנדנת הרבריתה, אז ממילא כשהוא נימול כעוגן ושומר על אות הברית קודש, אז הוא זוכה להיכנס לארץ ישראל ולקיים הכל כהלכתו. אומר הזוהר הקדוש, לכן אמר לו, שוב מול את בני ישראל שנית, על ידי שהם יקיימו את מצוות הברית מילה, על ידי זה... לכן אמר, ושוב מול את בני ישראל שנית. כך, גם הזוהר הקדוש באותו דרך דורש גם מפרשת בור בעניין יציאת מצרים, בדף למדבר עמוד א'. הזוהר הקדוש אומר, למה כתוב... שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, ונגף השם את מצרים, נגוף ורפו. זה פסוק בספר ישעיהו פרק י"ט. אומר הזוהר הקדוש, דבר מדהים, שבאותה שעה שהקדוש ברוך הוא יקע את המצרים, אותה שעה שהקדוש ברוך הוא יקע את הבחורים, באותו שעה הקדוש ברוך הוא ריפא את עם ישראל. אנחנו יודעים, תינוק שנימול, ואדם שהוא גדול שנימול זה לוקח עוד יותר זמן, אז כל שכן שזה גדול. תינוק שנימול, כמה זמן לוקח לו שיתאחל לו הפצע? אתם יודעים? כמה זמן? בין 14 יום ל-30 יום. הכאב הוא עד 3 ימים, אבל הריפוי של המקום עד שזה מתאחל ומסתדר לזה צורה מסוימת, זה בין 14 ל-30 יום.
פה אומר הזוהר הקדוש לא 14 ולא גם לא 14 שעות, באותו שעה שהקדוש ברוך הוא היכה את המצרים, אותה שעה הקדוש ברוך הוא ריפא את עם ישראל ממכת הברית מילה. לכן מה כתוב בפסוק שאנחנו נקרא בתורה בפרשת בו בעזרת שם ביום טוב ראשון, ופסח השם על הפתח. אומר הזוהר הקדוש, מה זה הוא פסח השם על הפתח? על הפתח דה פתח דה גופה, פתח הגוף זה הברית מילה. למה הוא נקרא פתח הגוף? שמשם הגוף והרוח של בני האדם, משם זה כל כוח היצירה. זה טעם אחד. טעם שני, אומר הזוהר הקדוש, בואו ראה מי לנו גדול מאברהם אבינו עליו השלום, כמה זכה לגילויי שכינה עוד לפני שעשה ברית מילה, עדיין לא זכה לקבל הערת הקדושה כראוי. למה? כי לא נימול. אז כל זמן שלא נימול הוא היה בחינת אטום, כי העורלה אטמה אותו. אחר שאברהם נימול זכה, כבר הוא לא צריך ליפול על פניו, כבר זוכה ישר לגילוי שכינה, הוא לא נופל וגלוי העיניים כמו אצל בלעם, כבר הוא עומד איתן, הוא יכול לקבל את הערת השכינה. לכן הזוהר הקדוש אומר, זה הטעם למה נתת לאדם את כל הדברים הסתומים ממנו. אותו דבר גם רואים אצל אונקלוס אקיל הסגר, כשחזר בתשובה נפתח לו המוח, כל מה שהיה לומד היה מבין והיה זוכר. לכן הזוהר הקדוש אומר, לכן כתוב הוא פסח השם על הפתח. הגאון המקובל רבי משה זקות הבעל הרמז אומר, לכן רואים הוא פסח השם על הפתח. תפתח את האונקלוס במקום, אמרתי לכם שבתרגום יש אוצרות, בתרגום כתוב מה זה הוא פסח? ויחוס. כלומר הקדוש ברוך הוא פסח השם על הפתח, הוא התמלא עלינו ברחמים. בזכות מה? בזכות הברית מילה, בזכות קבלת עול המצוות, בזכות הקורבן פסח. והמשך חוכמה כותב בפרשת בעלותך שהקורבן פסח זה היה קורבן גירות של עם ישראל, זה היה קורבן של גירות. עשינו ברית מילה, היה עשינו קבלת עול מצוות, היה צריך גם להביא קורבן, אז הקורבן פסח זה היה קורבן של גירות, קורבן הגר. הוא מעריך בזה, זה אומר ויעש לך יהושע ויעש לו יהושע חרבות צורים, וימול את בני ישראל אל גבעת הערלות. ואחר כך כתוב וזה הדבר אשר מל יהושע כל העם היוצא ממצרים הזכרים, כל אנשי המלחמה מתו במדבר בדרך בצאתם ממצרים, כי מולים היו כל העם היוצאים וכל העם הילודים במדבר בדרך מצאתם ממצרים לא מלו. רואים פה רבותיי כמה הם זכו עם ישראל, כמו שאומר הזוהר בתרומה קופה עין דלת גם, ועוד מעריך בזה, יש בזה עריכות גדולה מאוד, ואנחנו כבר סיימנו שהעניין הזה. רואים כמה עם ישראל זכה למסור את נפשו בכל הדורות, בכל הדורות, בשביל להיכנס לארץ ישראל, לכיבוש הארץ. רואים איך שהעם ישראל היו חייבים לקיים את מצוות הברית מילה. אחרי שהיה להם דם הברית ודם המילה, אז זכו לקבל את ארץ ישראל, אז זכו להיכנס לרשותו של הקדוש ברוך הוא. לכן רבותי, עכשיו שאנחנו נמצאים ממש לפני כמה רגעים קודם הלילה הקדוש של ליל הסדר, צריכים לזכור את מה שהזוהר כותב בפרשת בו בדף מם, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, בהוציאי אותם מארץ מצרים. כך כתוב בפרשת בהר, והזוהר הקדוש דורש על זה, לא יצאו ישראל ממצרים עד שנשברו כל השרים העליונים שם למעלה, רק אחרי שהם נשברו, רק אחרי שהם התמוטטו, אז יכלו להיכנס לארץ ישראל, אז יכלו לצאת ממצרים. בכוח מה? בכוח המצוות. השם, ראינו כמה, יש אריכות גדולה מאוד, ראינו פנינים, כמה פנינים, כמה מרגליות, כמה דברים מתוקים על ההפטרה שאנחנו נפטיר עם ירצה השם ביום טוב ראשון. אז כל אחד ישים לב להפטרה שהוא קורא, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, כמו שעם ישראל מסרו את נפשם על קיום המצוות. עם ישראל כהיום הזה ממש, עכשיו זה יוד בניסן, עם ישראל מסרו את נפשם כיום הזה לקשור את הסלק הרעי המיטה. עם ישראל כהיום הזה איבדו את מרים הנביאה, ככה מרן בשולחן ערוך כותב בסימן תו קוף פי סעיף ב', שיש נוהגים היום לעשות תענית צדיקים. אז מרים הנביאה זה ביטול כל המרירות. מה היא הביאה? היא מרים, היא נולדה בתחילת השעיבוד ויצאה בסוף השעיבוד, 86 שנה.
היא הביאה לעולם מים מתוקים שמרפאים מהצרעת. היא הביאה מים של ברכה לעולם. בהתחלה אדם יש לו מרירות, יש לו גלות. מגלות לגאולה. מאפלה לאור גדול. אז הקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהאפלה שלנו הכללית והפרטית, ונזכה בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל במהרה בימינו אמן ואמן. אנחנו נברך בהזדמנות הזאת את כל משתתפי השיעורים, את כל הגבאים המיוחדים של בית הכנסת מוסיוף, את ידידנו היקר רבי שמעון מג'אן שמנצח על המלאכה, רבי אברהם כהן ומגידיש, כל המסייעים בקודש, כל הרבנים שמוסרים פה את הנפש. אתם רואים עכשיו, הנה הרב יגיע, מה, לא היה תרוד, אני לא הייתי תרוד, כולנו תרודים, אבל באים יום יום, שעה שעה, שבוע שבוע, לזכות את הרבים. אז נתברך כולנו בפסח כשר ושמח. בכבוד כבוד ידידנו הגאון רבי יעקב. שם יזכה אותנו לחיים טובים, לבשורות טובות, לגאולה שלמה בקרוב. נזכה בעזרת השם השנה עוד, בעזרת השם, לאכול, לחגוג את קורבן